לקחתי פה את המעורר, אבל על נמוך. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת וישלח שנת תשע"ט, עוסקת התורה במפגש שבין יעקב אבינו לעשיו אחרי 34 שנים שלא ראו איש את אחיו. 20 שנה יעקב בבית לבן, 14 שנה בישיבת שם ועבר, ויעקב אבינו יוצא חזרה מהמקום שנקרא חרן לארץ ישראל. אומרת התורה, וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו ארצה סיר שדה אדום, ויצב אותם לאמור, כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב עם לבן גרתי ואיכר עדתה, ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, ויש לך להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. וישובו המלאכים אל יעקב לאמור, באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו. וירא יעקב מאוד ויצר לו. התורה מעידה שיעקב פחד מאוד ויצר לו. יש כאן שני דברים, גם יראה מאוד וגם ויצר לו. ורבותינו מיד שואלים, ממה הוא פחד? הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח לו, גם בשעה שהוא יצא מארץ ישראל לחרן, הבטיח לו הקדוש ברוך הוא, שמרתיך בכל אשר תלך, והשיבותיך אל האדמה הזאת, וגם שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו לחזור מחרן לארץ ישראל, אומר לו הקדוש ברוך הוא, שוב אל ארץ אבותיך ולמולדתך, ויהיה עמך, אז מה אתה מפחד? אז הזכרנו כבר בשנים עברו, אין טעם לחזור על הדברים, שפחד אצל משה רבינו, שהוא פחד מאוג מלך הבשן, זה היה פחד ממצווה שהייתה לו. ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי, אז מזה הוא פחד ממצוות. אם משה רבינו פוחד ממצוות, גם יעקב פוחד ממצוות. השאלה מאיזה מצוות הוא פוחד. אז לעשיו היו שתי מצוות, ושתי המצוות שהיו בידו, זה מצוות כיבוד אב ואם ומצוות יישוב ארץ ישראל, אלה המצוות שהיו בידו. הגם שצריך להבין את זה, כי ידוע לכולם, כתוב שיעקב אבינו הרי אמר, אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי. אם הוא אומר שתרייג מצוות שמרתי, אז זאת אומרת שהוא גם קיים כיבוד אב ואם וגם ישיבת ארץ ישראל, אז זה לא כל כך מסתדר עם העניין הזה, אבל זה מה שכתוב, אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי. ויעקב פוחד, ממה הוא פוחד? אם נאמר שמהמצוות של יעקב אבינו, אז מהמצוות של עשיו, הכוונה ליישוב ארץ ישראל ולכיבוד אב ואם. יש כאלה שאומרים שזה נכנס במילים וירא יעקב מאוד, הכוונה למצוות כיבוד אב ואם. למה? ויראה נאמר במצוות כיבוד אב ואם בפרשת קדושים, איש אמו ואביו תיראו. ומופיע כאן, וירא יעקב מאוד, הוא פחד מהכיבוד אב של עשיו. מצד שני כתוב ויצר לו. המילה ויצר לו זה מלשון צרה. ממה הוא פחד כאן? הוא פחד מזה שהוא לקח שתי אחיות. ויוד והוא לקח שתי אחיות, זה היה הפחד שלו. איפה זה נמצא במילה ויצר לו? כתוב בתורה בפרשת סחרי מויס, ואישה אל אחותה לא תיקח לצרור. אומר רש"י, מה זה לצרור? לשון צרה. לעשות את זו צרה לזו. וכאן כתוב ויצר לו, הוא פחד שמה הוא עשה צרה בין אחות לאחות, שהוא לקח אישה אחות אחת יחד עם האחות השנייה. אז יש לו כאן חשש שמה הוא נשא שתי אחיות, וזה היה החשש שלו. אז יש כאן וירא יעקב מאוד, מצד אחד הוא פחד ממצוות כיבוד אב ואם של עשיו, ויצר לו הוא פחד מהעניין של נשיאת שתי אחיות. יעקב אבינו נערך לשלושה דברים, אומר רש"י במקום, לדורון לתפילה ולמלחמה. הוא שולח דורונות לעשיו, ויצב גם את הראשון וגם את השני וגם את השלישי וגם את כל הבאים, הוא מצווה את כולם להביא לו דורונות. כמה היה שם? אם היה 580 בהמות בכל אחד מהמשלוחים, או 550 בהמות, תסתכלו בבעל הטורים שם, תסתכלו באור החיים הקדוש, כל אחד ואחד לשליחותו.
דבר נוסף, יעקב אבינו נערך למלחמה, ויחץ, אומרת התורה, את העם, את שריתו, ואת הצאן, ואת הבקר והגמלים לשתי מחנות, מהסיבה היא כי אם יבוא עשיו אל המחנה האחד ויקהו, והיה המחנה הנשאר לפלטה, הוא שם מרחק של יום אחד בין אחד לשני, כי אמא שלו אמרה לו, למה אשכל שניכם יום אחד? אז הוא אמר, אם אני נופל, אז מילא גם עשיו נופל באותו יום, אז הוא שם מרחק בין קבוצה אחת לשנייה, כדי שעשיו לא יוכל להגיע לקבוצה השנייה, והוא נערך גם לתפילה, הצילני נע מיד אחי מיד עשיו, כי ירא אנוכי אותו פן יבוא ויקני אם על בנים, כאן כבר לא כתוב העירה מאוד, כאן כתוב כי ירא אנוכי אותו, לא כתוב כי ירא אנוכי מאוד, אלא רק, הרוב ירד לו קצת הלחץ, נדמה לי שהאוזניים לתורה אומר שכאן זה היה לפני התפילה וכאן זה היה אחרי התפילה. לפני התפילה כתוב העירה יעקב מאוד, שהוא התחיל להתפלל, כבר המאוד ירד, נשאר לו כבר העירה בלי המאוד, כך נדמה לי אומר האוזניים לתורה. טוב, אנחנו בעזרת השם, אחרי שקראנו שיעקב פחד מאוד, ויעקב פחד, אני רוצה בעזרת השם לעבור לשיר. שיר ששרים אותו גם האשכנזים וגם הספרדים, אז כך זה שיר שיכול להיות קואליציה מקיר לקיר, אין בזה מחלוקות. והשיר שאנחנו רוצים לדבר עליו היום, זה שיר ששרים אותו במוצאי שבת. במוצאי שבת שרים, אמר השם ליעקב, אל תירא עבדי יעקב, נכון? כולם שרים את זה. מחבר הפיוט הזה לא ידוע, הוא לא השאיר את החותם שלו, בדרך כלל מחברים, שמים את החותם שלהם בתחילת הבית, אבל הבית הזה מורכב על 22 האותיות של א' ב', מתחיל מאמר השם ליעקב באלף, אחרי זה בחר השם ביעקב, אל תירא יעקב, גאל השם את יעקב, אל תירא עבדי יעקב, דרך כוכב מיעקב, וככה זה מגיע עד האחרון, תיתן אמת ליעקב, אל תירא עבדי יעקב, מאלף ועטף, שרים כולנו ביחד, מוצאי שבת, אל תירא יעקב. נו, אז כל אחד מבין למה אנחנו שרים אל תירא יעקב, כי בפרשת השבוע שלנו כתוב שיעקב פחד, אז אם הוא פחד, אנחנו אומרים לו אל תירא, הוא בסדר גמור, למה לא לשיר את זה ביום שלישי, מה רע, דווקא מוצאי שבת? בגלל מוצאי שבת, המפגש של יעקב ועשיו היה מוצאי שבת, מה נכנס פתאום מוצאי שבת על תירא יעקב, מה קרה? נו, אומרים, אם כתוב, אתה אומר, מה, אתה לא שואל שאלות, אבל כל בן אדם נורמלי שקורא פיוט כזה, אתה שואל את עצמך, הבנתי, אל תירא יעקב מובן, כי בפרשה שלנו כתוב שהוא פחד, אנחנו שרים לו אל תירא, אבל אתה רוצה לדעת מה יש בשיר הזה מוצאי שבת, יותר טוב מה שיום רביעי, למה צריכים לשיר את זה דווקא מוצאי שבת? עד הרבנים היו שואלים אותי מתי לשיר את זה, הייתי אומר שישירו את זה בסעודה שלישית. למה בסעודה שלישית? כיוון שסעודה שלישית היא כנגד יעקב אבינו, אז תשיר, אל תירא יעקב. מה אתה שר את זה בסעודה רביעית? מה זה קשור בכלל ליעקב אבינו? טוב. אז כדי להסביר את הדברים, אני רוצה לשאול עוד שאלה, אבל זו שאלה רק לאשכנזים. אז מילא הספרדים פטורים מלענות. אחרי שאתה שר, אמר השם ליעקב, יש פיוט אחד. אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, במהרה יבוא אלינו עם משיח בן דוד. נו, זה הפיוט הזה, אומרים אותו גם אשכנזים וגם ספרדים, אז זה מילא הפיוט הזה מוכר. אבל ישנו עוד פיוט אחד ששרים אותו רק האשכנזים, הוא מורכב מסיפור של רבנו סעדיה גאון כמדומני, או הווי גאון, אחד מן הגאונים, והסיפור הזה נקרא בשם איש חסיד היה. זה הסיפור, ומזה הרכיבו את החיבור הזה, את הפיוט היפה כל כך, איש חסיד היה, שמדבר על יהודי אחד שהגיע למצב, מה שנקרא, על הג'נטים, הרגיע ממש עד הקרקע, לא היה לו מה לאכול, והוא יצא החוצה לחפש פרנסה, ואליהו הנביא מצא אותו, ואמר לו, תמכור אותי לאבן, כל הסיפור היפה שמופיע שם בספר של אחד הגאונים, והרכיבו על זה סיפור, הסיפור הזה נקרא בשם איש חסיד היה, זה הסיפור, ומזה הרכיבו שיר, בני עדות המזרח, לא ראיתי בסידורים שלהם, לא מצאתי את הפיוט הזה, אז יכול להיות שהפיוט הזה בכלל, בני עדות המזרח לא אומרים אותו, בכל אופן לא מצאתי, יכול להיות שאומרים ואני לא מצאתי אותו, אבל הפיוט הזה שאנחנו אומרים כולם, אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, במהרה יבוא אלינו עם משיח בן דוד. רבותיי, השאלה שנשאלת היא, למה מוצאי שבת שרים לאליהו הנביא את כל השירים? המקור של שירי השירים ששרים לאליהו הנביא
מופיע בטור בסימן רי שדיקי, רגילים להזכיר אליהו הנביא במוצאי שבת. אומר הטור, במוצאי שבת מזכירים את אליהו הנביא. למה? כותב ספר המני, הסיבה, לפי שאליהו הנביא עתיד לבשר על הגאולה, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, אז הוא עתיד לבשר על הגאולה. נו, אז למה שרים אותו מוצאי שבת? הגאולה יכולה להיות גם ביום שלישי שנכפל בו כי טוב. למה דווקא אז שרים לו? כי כתוב בגמרא בעירובין שמובטח להם לישראל שאין אליהו בא לא בערבי שבתות ולא בערבי ימים טובים. והיות ועכשיו עבר שבת, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, כיוון שעברה השבת, אליהו הנביא כבר יכול להגיע, כך כותב ספר המני, להסביר למה אנחנו אומרים את הפיוט הזה של אליהו הנביא במוצאי שבת. במהריל הוא כותב סיבה נוספת למה שרים על אליהו הנביא מוצאי שבת, כי מוצאי שבת נכנס אליהו לגן עדן ויושב תחת עץ החיים וכותב זה חוקתן של ישראל שומרי השבת. אליהו הנביא נכנס לגן עדן מוצאי שבת וכותב את הזכויות של עם ישראל, כך כותב המהריל. והאמת היא שבספר אגרא דקלה בפרשת לך לך כתוב על אברהם אבינו ויאהל את סדום, כך מופיע בפרשת לך לך. כותב שם אגרא דפירקה ויאהל, זה אותיות אליהו, ויאהל אותיות אליהו, את סדום ראשי תעודו, ראשי תיבות, סעודת דוד מלכה, כך כותב הספר אגרא דקלה בפרשת לך לך, כי אליהו הנביא כותב אז כל שפעלו ישראל בשבת קודש לקרב הגאולה, כך כותב האגרא דקלה. המקור של הדברים זה מדרש, המדרש נמצא בפרשס בהר, כתוב בחזל, לשעבר אדם עושה מצווה והנביא כותבה, ועכשיו אדם עושה מצווה, מי כותבה? אליהו ומלך המשיח, והקדוש ברוך הוא חותם על ידיהם. משמע שאליהו הנביא הוא זה שכותב את זה, והוא כותב את הזכויות של עם ישראל. ברמה מפנו כתוב שאליהו הנביא מקריא בכל יום שתי תמידים בבית המקדש, הכוונה בבית מקדש של מעלה, והוא לוקח את האור של התמיד, ועל זה הוא עושה מגילות וכותב זכויותיהם של כל אחד מישראל. כך מביא הרמה מפנו, מובא בחידו במדבר קדמות, מערכת א' עוד חפתת. נו, אז יש לנו אליהו הנביא כותב את הזכויות. בא אבו דרהם ואומר, למה מזכירים את אליהו הנביא במוצאי שבת? לפי שאמרנו, המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושר, בין ישראל לעמים, יש גם אנשים שהתערבו בתוך עם ישראל, הם נראים כיהודים אבל הם לא יהודים, מטעם חוק השבות, מטעם חוק הדוס, כל מיני דברים נדחפו לעם ישראל, בצדק או שלא בצדק. יגיע בעזרת השם אליהו הנביא, הוא יסנן את עם ישראל, הוא יבדיל בין אלה שראויים להיכנס לעם ישראל ואלה שלא ראויים להיכנס לעם ישראל. בספר וידבר מוישה הוא אומר, למה מזכירים את אליהו הנביא? לפי שאומרת הגמרא במסכת שבת קי"ח, אם ישראל משמרים שתי שבתות מיד היו ניגלים. בירושלמי כתוב, בירושלמי תענית פרק א' הלכה א', אפילו אם שמרו ישראל שבת אחת, מיד דוד המלך בא. ולכן בצאת השבת, אחרי שגמרנו ברוך השם לשמור את השבת כהלכתו, אנחנו מצפים לגאולה, שיקוים בנו, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. אז לכן בצאת שבת, אחרי שאפילו ששמרנו שבת אחת, מבקשים מהקדוש ברוך הוא שישלח את אליהו הנביא. נו, עד כאן שמענו ביורים יפהפיים לגבי אליהו הנביא. אף אחד לא מסביר, אף אחד לא מבאר מה נכנס כאן אל יעקב אבינו. מה נכנס יעקב אבינו באמצע בין איש חסיד היה לבין אליהו הנביא, אליהו התשבי, מה מחורבים שניהם ביחד. בא אבו דרהם ואומר תשובה יפהפייה. אומר אבו דרהם, כתוב בחזל, רש"י מביא את זה בפרשת בחוקויסאי, שחמש פעמים בתנ״ך כתוב יעקב מלא, כתוב יעקב אימבר, וחמש פעמים בתנ״ך כתוב אליהו חסר, אפילו הפסוק האחרון במלאכי, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא. עכשיו, למה יש חמש יעקב מלא וחמש אליהו חסר? כתוב בחז"ל שיעקב אבינו לקח ערבון מאליהו הנביא, לקח לו ערבון חמש פעמים וו, ובעזרת השם, כשיבוא בחזרה אליהו הנביא לבשר על הגאולה, הוא יחזיר לו את האותיות וו. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד מדוע מתחברים לנו ביחד יעקב אבינו עם אליהו הנביא. כי אתה אומר אליהו הנביא, אליהו התשבי,
אליהו הגלעדי יבוא לבשר על הגאולה, אם הוא יבוא לבשר על הגאולה, לכן אתה אומר, אמר השם ליעקב, אל תירא עבדי יעקב, עד כאן תירוץ נפלא שמופיע באברהם, סדר מוצאי שבת, ובעזרת השם הבנו את שני הדברים ביחד. אז עד עכשיו מוצאי שבת יש לנו את אליהו הנביא, ויש לנו מה עוד חוץ מאליהו הנביא? את יעקב אבינו. יש עוד אחד למזומן של מוצאי שבת. נו, מי שפותח את הסעודה של מוצאי שבת, מה הוא אומר? התקינו סעודתא דמהימנותא שלמתא חדוותא דמלכא קדישא, התקינו סעודתא דמלכא דהי סעודתא דדוד מלכא משיחא. סעודה של דוד מלכא משיחא, סעודה הרביעית, היא סעודה של דוד המלך. נו, ואחרי זה אתה אומר שלוש פעמים דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד מלך ישראל חי וקיים, ואחרי זה אתה אומר סימן טוב ומזל טוב יהיה לנו לכל ישראל אמן. רבותיי, הסרבנו עוד אחד יש לנו במוצאי שבת, הבאנו את יעקב אבינו, אחרי זה יש לנו את דוד המלך, ויש לנו גם את אליהו הנביא, יש מזומן של גדולי עולם שמצטרפים לסעודה הרביעית מוצאי שבת. נו, איך הגיע כאן דוד המלך? מה הוא קשור לסעודה? הבנו שאליהו הנביא בא לבשר על הגאולה, הבנו שיעקב אבינו מחזיר לו את היוד, מה נכנס כאן דוד המלך? כותב הספר סידורו של רבי שבתאי, היה סידור מפורסם מאוד, סידור של רבי שבתאי, בסידור הזה הוא כותב שדוד המלך עשה סעודה כל מוצאי שבת, כך כתוב, למה עשה סעודה? כי הגמרא בשבת דף למד מספרת שדוד המלך שאל את הקדוש ברוך הוא מתי הוא ימות, אמר לו הקדוש ברוך הוא זה אני לא מגלה מתי אדם מת, אמר לו לא אל תגיד לי את היום, אל תגיד לי את התאריך, תגיד לי רק את היום בשבוע, אמר לו אתה תסתלק מן העולם זה יהיה בשבת קודש. נו, אז שבת דוד המלך ישב ולא הפסיק ללמוד רגע אחד, וכל שבת הוא חשש זהו אני הולך למות, אז בשבת הוא לא הפסיק ללמוד, כיוון שהגיע מוצאי שבת אמר או ברוך השם יצאתי בשלום מהשבת נעשה סעודה, וכך כמו שנאמר אצל הכהן גדול ויום טוב היה עושה כהן גדול בצצו מבית קדשי הקודשים בלי פגע, יצא דוד המלך בשלום מהסעודה, מהשבת, אז הוא עשה סעודת מלווה מלכה, כך כותב הספר סידורו של רבי שבתאי. הדבר אחד לא הבנתי, לפני דוד המלך לא עשו סעודה רביעית, גם עשו סעודה רביעית, אז מה עכשיו אתה רוצה מדוד המלך? אז כנראה שעשו סעודה רביעית לכבודו של אליהו הנביא ויעקב אבינו, אבל היות ודוד המלך עשה כבר סעודה, אז צירפו גם אותו לסעודה הזאת. טוב, בא הספר פרי עץ חיים וכותב, סעודת ליל שבת הוא כנגד יצחק אבינו. סעודת ליל שבת כנגד יצחק אבינו, ומי שאוכל את הסעודה הזאת, ניצול ממה? ניצל מחבלי משיח. סעודה שנייה כנגד אברהם אבינו, מי שאוכל אותה ניצול מי? דינה של גיהנום. סעודה שלישית כנגד יעקב אבינו, מי שאוכל אותה ניצל ממלחמת גוג ומגוג. וסעודה רביעית כנגד דוד המלך, ובזכותה ניצל אדם ממה? חיבוט הקבר. יופי, אז יש לנו ארבעה, שלוש סעודות, השאלה למה מתחילים עם יצחק ולא עם אברהם, זה נושא שמי שמתעסק בקבלה יטפל בזה, יצחק הוא הסעודה הראשונה, ויעקב הוא הסעודה האחרונה, ודוד המלך זה סעודה רביעית, זה מה שכתוב בספר עץ החיים. טוב, עד כאן הדברים של ההקדמה, אנחנו רק נציב את השאלה, ובעזרת השם בסוף השיעור נסגור את המעגל. יש לנו את אליהו הנביא, יש לנו את יעקב אבינו ויש לנו את דוד המלך, כולם נמצאים בסעודה רביעית, ואנחנו שרים ליעקב אבינו אל תירא עבדי יעקב, כל הזמן מוצאי שבת שרים לו שלא יפחד, משמע שיעקב אבינו פחד, ואנחנו רוצים להרגיע את יעקב אבינו שאין לו מה לפחד, ההבטחה של הקדוש ברוך הוא אל תירא עבדי יעקב. כדי להסביר את הדברים, בואו נתחיל את השיעור בסייעתא דשמיא ונגיע להסבר הדברים. התורה אומרת לנו, וירא יעקב מאוד ויצר לו. שואלים חז"ל, מה הוא פחד? אומרים חז"ל, רש"י מביא את הדברים. הוא פחד שמא יהרג, ומה הוא פחד עוד? שמא יהרוג אחרים. ככה כתוב ברש"י, רש"י הקדוש מעתיק מדברי מדרש. רבותיי, מה אתה מפחד שאתה תהרג? למה יעקב אינו צריך לפחד שהוא יהרג? מה הסיבה? כתוב שאברהם, כשיצחק אבינו הגיע לשנים של ההורים שלו, אז הוא פחד שמא הגיע הזמן שלו למות, נכון? יעקב אבינו בכלל לא בכיוון להיות בשנים של ההורים שלו.
אברהם אבינו נפטר בגיל 175, שרה אמנו נפטרה בגיל 127. נו, מה אתה בלחץ? מה אתה הולך למות? אתה יש לך עוד המון זמן. עכשיו אתה בן 97, יש לך עוד זמן, אתה... מה? אז עד הרבה, מה יש לו לפחד? עד שלא יש 12 שבטים, אז עד הרבה, ודאי שאין לו מה לפחד. חוץ מזה, אמרנו בשבוע שעבר למי שזוכר, שמי שלא משקר, לא מת, נכון? ככה הזכרנו בשבוע שעבר, נכון? נו, אז אם יעקב אבינו, אמרנו שיעקב אבינו לא מת, כך אומרת הגמרא במסכת תענית, אז מה מפחד יעקב אבינו שהוא הולך למות? מה הפחד שנפל על יעקב אבינו? בעירה יעקב מאוד, אומר רש"י, בעירה שמה יהרג, ושמה יהרוג אחרים. ממה אתה מפחד? מי יהרוג אותך? מי יכול לגעת בך? עמוד האמת, האמת היא נצחית, אף אחד לא יכול לגעת במידה סואמס. טוב, מה? שמה גרם החטא. שמה גרם החטא. השאלה איזה חטא, זה בדיוק העניין. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל יום ידבורי. כן. ולכן מה? למה שיתקצרו ימיו? גם אם יתקצרו ימיו, הוא לא צריך למות בגיל 97. למה למות בגיל 97? מה, למה, מה? אברהם אבינו גם לא, הקדוש ברוך הוא פטר אותו מכיבוד הורים. נו, אז אברהם אבינו חי ברוך השם 175 שנה. טוב, הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, יעקב אבינו עובר טלטלות קשות מאוד אחרי שהוא יוצא ממקום שנקרא חרן, יעקב אבינו עובר טלטלות קשות. מה זה טלטלות קשות? דבר ראשון, בא עשיו, לוקח ממנו המון בהמות. נכון, בהתחלה הוא לא רצה לקחת. אומרת התורה, ויבצר בו ויקח. הבציר בו עד שלקח, ולקח. בן פורת יוסף לקח. עוד משלחת, 550 בכל נגלה, 580 בכל נגלה. גם את הראשון, גם את השני, גם את כל הבאים, את כולם מעביר להם. ובסוף הוא לוקח את הכל. גמר, מה? כן, אבל בכל אופן, חוץ מזה, כשהוא עבר את מעבר יבוק, בא מלאך, נתן לו מכה, ויעקב אבינו סבל מהמכה הזאת המון זמן, המון זמן, שנה וחצי יעקב אבינו היה צולע. שנה וחצי, כתוב בתורה, ויבוא יעקב שלם, אומר רש"י, שלם בגופו, שנרפא מצליעתו, כך כותב רש"י, שלם בממונו, הוא נרפא גם כל מה שהוא נתן לעשיו חזר לו, ושלם בתורתו. פירוש הדבר שמשך שנה וחצי שיעקב היה גר בסוכות, יעקב אבינו סחב רגל, וזה מכה של מלאך, זה לא מכה שקיבלת מאיזה צ'וציק פה ברחוב. מכה ממלאך זה מכה, ויעקב אבינו צולע על ירחו, סבל מהכאב הזה. עכשיו ברוך השם הוא הגיע לשכם, ויעקב הגיע שלם, הוא חונה, תוחם את המקום, הגיע למקום ביום שישי, ותחם את המקום. הלך השכם בן חמור המנובל הזה, והלך ושכר בחורות שירחו שם עם טופים ברחוב הלוך חזור, כי הוא ידע שדינה לא תצא מהבית מפחשה שמא חס וחלילה, יש שם משהו לא צנוע, אז לא היה דבר כזה שבנות הלכו לקניונים, אז הם אלה, לא היה דברים כאלה, והוא ידע שהבת של יעקב אבינו לא תצא מהבית, כדי שהיא תצא מהבית צריך לעשות משהו שימשוך אותה החוצה. איך ימשוך אותה החוצה? הלך לקח קבוצה של מתופפות, בנות שילכו ברחוב הלוך חזור והתופפו, והבנות האלה הלכו ברחוב הלוך חזור עם טופים, ודינה הסתכלה בחוץ לאדמי, חוץ לקוקר, מה נעשה שם בחוץ, שמע שם שירים וריקודים, ראתה בנות הולכות, אין שם שום חשש לבן זכר בסביבה, פתחה את השער ויצאה החוצה, קפץ עליה שכם בן חמור וחטף אותה. נו, עכשיו גם רחמנא ליצלן, הבת של יעקב אבינו נמצאת בידיים של אחד שאינו מהול רחמנא ליצלן, נמצא שם אצל שכם בן חמור, אלוקים יצילנו מהדבר הזה, אבל כמובן שהכל הקדוש ברוך הוא מוביל, אין בזה שום שאלות, הקדוש ברוך הוא נסתרים דרכי השם, אבל כולנו יודעים מה יצא מזה בסוף. בסוף מזה יצא אסנת, ומאסנת יצא מנשה ואפרים, כל מה שאנחנו יודעים, כל התהליך שמופיע בחז"ל בפרקי דרב לזר, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא מוביל את העולם, והקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, וכל מאן דעביד רחמנא לטבוביד, גם דבר שנראה לנו טרגדיה כזאת קשה של שכם בן חמור, כולנו יודעים מה שהתגלגל מזה בסוף, ושנים עברו דיברנו שרבי עקיבא יצא מכל העניין הזה, כמו שכתוב בכתבי הרמ"א מפנו. טוב, יעקב אבינו סובל שלושה דברים, אמרנו, דבר ראשון לקחו לו ממון, דבר שני חטף מכות ממלאך,
ודבר שלישי נחטפה הבת שלו, נו, עד שנגלה אליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, קום עלי בית אל ושב שם, ועשה שם מזבח לכל הנראה אליך בבורכך מפני עשיו אחיך. אומר רש"י במקום, מופיע במדרש, אתה יודע למה קיבלת את כל הצרות האלה עד עכשיו? אתה יודע למה? כיוון שאחרת את הנדרים. הבטחת לי לפני 20 שנה, כשיצאת מארץ ישראל לחרן, מה הבטחת לי? אם יהיה אלוקים עמדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה השם לי לאלוקים, מה הבטחת? וכל אשר תיתן לי, אשר אשרנו לך. ברוך השם, עברת 20 שנה בבית לבן, במקום לגזור בבית לבן, עברת את נעבר יבוק, ישרתי לך לירושלים, ותביא את הקורבנות, את המעשרות שהבטחת, שום דבר, אתה מתעכב לי במקום שנקרא סוכות, שנה וחצי, למה אתה לא מביא את, את המעשרות שמיד ציווית, מה אתה מתעכב? אמר לו הקדוש ברוך הוא, בשעת אקטה נדרה, בשעת רווח השיטפה, בשעה שהיית בצרה נדרת נדרים, בשעה שברוך השם באה הרווחה, שכחת מהכל, רחמנא ליצלן זה דרכו של האדם, שהוא נמצא בצרה, הוא מבטיח הכל, נכון? אני מבטיח, ריבונו של עולם, אני אשתפר, אני אהיה אחרת, התפילה תהיה תפילה, וברכת המזון, ברכת המזון, ואני אהיה, זה הכל שהוא בצרה, הוא נגמר הצרה, איך אומרים, משיב הרוח, הלך הרוחניות, חוזר הגשמיות, שכחת מהכל. ולכן, אומר לו הקדוש ברוך הוא, הבטחת, תקיים את הנדר. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא ליעקב, שכחת נדרך, קום עלי בית אל לביתו של אל, ועשה שם מזבח לכל הנראה אליך. ואם אין אתה עושה כן, הרי אתה כעשיו, מה עשיו נודר ואינו מקיים, אף אתה נודר ואינו מקיים. נו, מה עושה יעקב אבינו, שומע את הדברים האלה, אומר את התורה מיד, לקח יעקב אבינו את כל המשפחה, עזב את שכם, מקום שהוא שילם על המקום הזה מהכסיתה, ויאמר אלוקים אל יעקב, קום עלי בית אל ושב שם, ויאמר יעקב אל ביתו ואל כל אשר עמו, אסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם, ויטהרו והחליפו שמלותיכם. הם לקחו שלל ממלחמת שכם, והם לקחו שם שלל, ויכול להיות שיש שם כל מיני עבודה זרה, בקשה הוא אומר לקחת את הכל, להחליף את השמלות, ונקומה ונעלה בית אל, ועשה שם מזבח לכל העונה אותי ביום צרתי, ויהי עמדי בדרך אשר הלכתי. עד כאן הפסוקים, הגענו לפסוק שעליו אנחנו רוצים לדבר. אומרת התורה פרק למדי פסוק ו', ויבוא יעקב, לאיפה הוא בא? לוזה, אשר בארץ כנען היא בית אל, הוא וכל העם אשר עמו. לאיפה יעקב אבינו הגיע? למקום שנקרא לוזה. איפה זה לוזה? בארץ כנען. איפה בארץ כנען? היא בית אל, הוא וכל העם אשר עמו. רבותיי, אתם זוכרים שבוע שעבר? יעקב אבינו מגיע למקום שנקרא הר המוריה. הוא מגיע למקום שנקרא הר המוריה, ושם 12 אבנים מסביבו, ואמר, אם אני קם בבוקר וזה נהיה אבן אחת, אני יודע בעזרת השם שיהיו לי 12 ילדים. הוא לוקח את האבן הזאת, ושם אותה מצבה, ויוצק שמן על ראשה. מאיפה היה לו שמן? סיפור שלם בדברי רבותינו. היה לו שמן, חז"ל אומרים, שמן השמיים, הגיע לו שמן, או בתוך המקל היה שמן, כל מיני דיבורים של רבותינו, ויצוק שמן על ראשה, ויקרא את שם המקום ההוא בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה, פעם קראו לזה לוז. נו, אז דיברנו בשבוע שעבר, מה זה לוז? לוז זה עיר האמת, נכון? כך כתוב בחז"ל, שלוז זה עיר ששם לא משקרים. ואומרת הגמרא במסכת סוטה דף מ"ו, אומרת הגמרא שלוז אין כניסה למלאך המוות, מלאך המוות לא יכול להיכנס ללוז, אז המקום הזה שנקרא לוז הוא מקור האמת, ואמרנו שיעקב אבינו המידה שלו אמת, ולכן ויקרא את שם המקום ההוא בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה, זה מה שהבאנו בשבוע שעבר, ואמרתי לכם דבר פלא, שבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, באותו פסוק מופיע פעמיים אמת, וזה הפסוק השני, ואני חשבתי באמת שיש פעמיים בתורה, אבל ברוך השם יש אנשים טובים, שיש להם כל מיני מכשירים כדי לבדוק את הדברים האלה, והביאו לי עדכונים, עדכונים חיים מהשטח. בסך הכל בתורה הקדושה יש 14 פעמים שיש באותו פסוק פעמיים אמת,
יש פעמיים שיש באותו שלוש פעמים אמת, ויש פעם אחת שיש באותו פסוק ארבע פעמים אמת. נו, אז קיבלנו עדכונים חדשים, בעזרת השם אנחנו עכשיו מעבדים את החומר, אבל זה מה שהביאו לי השבוע, עדכונים מהשטח, שאני חשבתי שמצאתי מציאו גדול, אמרו לי תירגע, הכל בסדר גמור, אתה רק צריך להקיש על המקש הנכון ולמצוא את זה, אבל מה אני יכול לעשות? אין לי מקשים, אני עובד מה שנקרא, פעם היה בדפי זהב, תן לה אצבעות ללכת, ואני הולך עם האצבעות, לא עם המקשים, אז זה מה שאני מצאתי, שני דברים כאלה, אין לי מחשבים ואין לי דברים, אז זה מה שאני מצאתי, חשבתי מציע, אבל אלה שמתעסקים במחשבים, אמרו לי שיש 14 פעמים פעמיים, תודה למי שאיר את עיניי בסייעת הדשמיה, כמה יהודים טובים העירו את עיניי בעניין הזה, ויבורכו מפי עליון. בכל אופן, מצאנו כאן, מה? מה הפסוק עם ארבע? מה הפסוק של ארבע? יש, הכל יש היום ניירת, הרב. הביאו לי ניירת, אונליין. ארבע מופיע דווקא בסוף. ארבע. ונתנם השם אלוקיך לפניך, והקיתם, אחריהם תחרים אותם, לא תכרות להם ברית ולא תכנם. אז יש לך, אותם לא תכרות, לא תכרות להם, להם ברית ולא, ברית ולא תכנם. ארבע פעמים בפסוק אחד. נו, ברוך השם, מה המקור של הפסוק? אתה גם רוצה, גם זה יש, הכל יש היום ברוך השם. איפה זה נמצא? זה נמצא בדברים, פרק ז' פסוק ב'. נו, ברוך השם, קיבלנו גם את זה. טוב? רבותיי, דיברנו בשבוע שעבר שהמקום הזה קראו לו בית אל, ואולם לוט שם העיר לראשונה. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אנחנו פה בבני ברק רגילים שמחליפים לנו שמות של רחובות. ברוך השם, אם רחוב הוא ארוך מדי, אז חותכים אותו. חלק אחד קוראים לו אברמוביץ' וחלק אהרונוביץ' וחלק אחד קוראים לו כהנמן וחלק אחד קוראים לו השומר. שלא יהיה... מימון אדמור מאלכסנדר. מאמום אלכסנדר, נו, ברוך השם, רחוב הרצל הפך להיות הרב שח, רחוב השלושה, חשב סופר, זו עיר קטנה ורחוב ארוך, כל כיכר אפשר לחלק אותו לארבע גם כן, זה לא בעיה. א' כל אין נפקמינה, שם של רחוב שקרוי על שם מישהו לא עושה שום דבר לרחוב ולא עושה שום דבר לצדיק, אין שום בעיה, רק אם אתה גר בשם של רחוב של רשע, אז זה לא טוב כל כך להזכיר את השם של הרשע, אז זה לא כך נעים. אבל אין לבן אדם שאומר לו, שמע, קראו את הרחוב על שם אבא שלי. אז קראו את הרחוב על שם אבא שלך, מסכן אבא שלך. למה? בגלל שאם מדווחים לך בחדשות, או אבייז אומר לך, הוא אומר רחוב אברמוביץ' סתום. זה להגיד שאבא שלך סתום, זה כל כך נעים. אז יותר טוב שלא יקראו סתום, ולא יקראו בלום, ולא יהיה שמות. יותר טוב שיש למות של פרחים, סטיבנית וקלנית וזמיר וחורש הזה וכל מיני שמות כאלה, זה בסדר גמור. אתה קורא שמות של רבנים, לא מצאתי, יש בזה עניין, עדיף לקחת סידור אחד ולתרום למוסד, יש בזה יותר תועלת. אני זוכר שרבי נרצח, אז היה יושב ראש הוועדה לענייני רבין, קראו לו איתן אבר. נו, איתן אבר, אז קיצור, הוא הלך, קראו כל דבר על שם רבין, כל מה שהתפנה קראו על שם, אפילו בלינסון קראו על שם רבין. מסכן בלינסון, החליפו לו את השם, הוא עבד כל כך קשה שהקים את הבית חולים, שמו את זה על שם רבין. נו, אז חיפשו להנציח את השם שלו, בקיצור, אחד אמר, תשמע, הכביש הכי ארוך, הכי סוען בארץ, זה כביש גאה. כביש גאה זה חזק מאוד, יקראו לזה כביש רבין, זה הולך. אמר, חס וחלילה, אומר לו, למה? אומר, כל בוקר אני שומע בחדשות, אומרים, רבין בגאה פקוק, בגאה סתום. הוא אומר, אני לא רוצה שיגידו בחדשות, רבין סתום ורבין פקוק. זה לא עובד. אומר, אני מוכן כביש 6, אומר, שם זה נוסע, בלי פקקים, זה שיקראו לזה על שם רבין, זה חלק, הפעם אין שם הפקקים, זה הוא מוכן. אז אין שום תועלת בשמות של רחובות. למה הבאתי את כל זה? מסיבה אחת פשוטה. אומרת התורה שיעקב אבינו קרא למקום הזה בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה. מה אכפת לך, קראו לזה קודם? מה אכפת לך? נו, אומר, תשמע, חשוב שתדע שזה לוז, זה לוז, זה קושטה, שם זה עיר של אמת, הכל בסדר גמור. שמה? לוזר. אוקיי, בסדר גמור. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. כמה שנים אתה צריך לכתוב איך קראו לעיר הזאת? כמה שנים? החליפו שם של רחוב, ברחוב רחוב כהן, קוראים לרחוב הזה עכשיו ברקוביץ'. בסדר? כמה שנים אתה כותב עכשיו את השם החדש של הרחוב, ובסוגריים אתה כותב את השם הישן? כמה זמן? כמה? חמישה חודשים?
יופי, אתה, שישה חודשים בשמן המור, שישה חודשים בבשמים ובתמרוקי אנשים, ובזה הנערה באה אל המלך. כך שנה, בסדר? שנה, בסדר גמור. אחרי שנה, גם הדבר יודע, גם הווייז יודע, גם המקולת, גם הגז יודע איפה להביא את הבלונים. כולם יודעים, מוניות כבר כולם מכירים. דה, ברוך השם, כולם מכירים. אחרי 20 שנה, כולם מכירים? אחרי 20 שנה, לא כולם עדיין מכירים. מכירים כולם 20 שנה. אומרת התורה בפרשת השבוע שעבר, שהמקום הזה קוראים לו בית אל, ואולם לוד שמהר לראשונה, פעם קראו לזה לוד. בסדר, עכשיו נתת שם חדש, שמת בסוגריים לוד. די, גמרנו, ברוך השם, לוד, כולם יודעים כבר שם חדש בית אל. חולפים להם 22 שנה. יעקב אבינו חוזר בחזרה לאותו מקום, מה כתוב? במקום לכתוב, ויבוא יעקב בית אל, אשר בארץ כנען, מה אומרת התורה? ויבוא יעקב לוזה. לוזה, מה זה לוזה? לוזה זה בארץ כנען, היא בית אל, עכשיו עדכון חדש. מקודם אמרו לך שזה בית אל, היא לוז, השם חלו זה לוזה, היא בית אל. מה הולך כאן? החלפת את השם בית אל, אז מה אתה מספר לי עדיין לוזה? החלפת כבר את השם, מה אתה משנה לי את השם? נו, חשבתי אולי זה משהו חד פעמי, אולי יעקבינו יש לו סנטימנטים, אז עכשיו הוא חוזר אחורנית. רבותיי, בואו נראה, חלפו 50 שנה, 50 שנה, ודאי כבר השם הזה, 50 שנה קוראים לאותו שם, כבר זה נכנס עמוק, נכון? לכולם, נכון? יופי. פרשת ויחי, אומרים ליוסף הצדיק, אבא שלך חולה. יעקב אבינו ביקש חולי, ויעקב אבינו הראשון שנהיה חולה, ויוגד ליוסף, והנה אביך חולה. יוסף מהר חוזר, מגיע לאבא שלו, ואיך שהוא מגיע, והתחזק ישראל, וישב על המיטה. אומרת התורה, פרק ממחת פסוק ג', ויומר יעקב אל יוסף, אל שדי נראה אליי, איפה? לוד, לא הבנתי, מה? עוד פעם לוד. מה לוד? אמרת המקום נקרא בית אל, לא? בית אל אמרת. שוב פעם, המלא תגיד, הוא חזר בחזרה, הוא מעלה זיכרונות מפעם, קראו לזה לוד, עכשיו 50 שנה חולפים, הוא בן 147, שהוא חזר בחזרה לבית אל, הוא היה בן 90 ו... 90 ו... כמה הוא היה? 98, 99. נו, אני לא מבין. חולפים להם 48 שנים מאז, אתה לא זוכר קודם למקום הזה? פלא מופלא. אבל הוא לא היה כל כך זקן. הוא לא היה כל כך זקן. 147 זה לא זקן. בסדר, אבל הוא לא זקן. הוא לא זקן, אצל אברהם אבינו כתוב שהוא זקן, פה לא כתוב זקן, פה כתוב שהוא נהיה חולה. טוב, מצאנו דבר אחד, שיעקב אבינו מחובר למה? לוז. לוז זה יעקב אבינו, הוא קרא למקום הזה בית אל, הוא כל הזמן חוזר ללוז. הוא חוזר ללוז בפרשת השבוע, הוא חוזר ללוזה, והוא חוזר בפרשת ויחי, הוא חוזר ללוזה. מה יש בלוז הזה, מה זה קשור ליעקב אבינו? טוב, אני רוצה להוסיף עוד דבר שלא הזכרנו בשבוע שעבר. בשבוע שעבר יעקב אבינו לוקח מקלות ושם אותם בשיקתות המים. מהם סוגי המקלות שהוא לקח? לבנה, לח, ולוז וארמון. אלה סוגי המקלות. כותב באחידה בספרו חומת ענך, מקל זה ראשי תיבות של האבות. מקל, ראשי תיבות של האבות. איפה מקל ראשי תיבות של אבות? סופי תיבות. הסוף של אברהם זה מם, הסוף של יעקב, יצחק זה קוף, והסוף של ישראל זה למד, אז זה מקל. יעקב לקח מקל, וכנגד מה? שלושת האבות. אומר הספר זבח תודה, המקלות שהוא לקח, מה הם היו? לבנה, לח, ולוז וארמון. אז אני לא הולך להסביר את כולם, לבנה, מה? אבל אתה רואה שהוא לקח מקל, אז הוא קרא לו ישראל, מה אני יכול לעשות? לא אני אומר, רבי דוד אזולאי. אתה שואל שאלה, אמרת לך, לא אני אומר, אם הייתי אומר, אתה שואל עליי שאלות, אני אומר לך מה כתוב ברבי דוד אזולאי. חידה, רבי דוד אזולאי, הוא מביא את זה, וחומת תנ"ך. יעקב לקח מקל כנגד שלושת האבות, כותב הספר זבח תודה, לבנה כנגד אברהם אבינו, למה? כי לבנה היה דבר לבן, והדבר הלבן זה צבעו של החסד, חסד הוא לבן, זהב זה דינים.
ולוז כנגד יעקב אבינו. המקל שנקרא לוז הוא יעקב אבינו. מה זה לוז ליעקב אבינו? מה הוא קשור לעניין? בגלל שיעקב אבינו מידתו אמת, זה המידה שלו. ולוז זה העיר שבה לא משקרים, אז זה המידה שלו. אז יעקב אבינו נקרא לוז, הוא מידת האמת, וזה מה שנאמר, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. עד כאן דברי הספר זבח, תודה, רעיון נפלא. רבותה, אני לא רוצה להיכנס כמה לוז היו, כמה ערים לוז היו, זה מחלוקת של המארזו, ביחד עם נזר הקודש, כמה ערים לוז, אם לוז אחד יש בבית אל, לוז אחד יש בנחלת יוסף, בתחילת ספר שופטים, לוז אחד יש שכנעני אחד הקים אותה, כמו שמופיע בספר שופטים, גם בספר יהושע מוזכר המקום הזה. בכל אופן, הגמרא, ואותו דבר במדרש רבה פרשת ויצא, אומרים חז"ל, ויקרא יעקב שם המקום ההוא בית אל ואולם לוז שם העיר לראשונה. היא לוז שצובעים בה את התכלת. היא לוז שעלה סנחריב ולא בלבלה, נבוכדנצר ולא יחריבה, היא לוז שלא שלט בה מלאך המוות מעולם. הזקנים שבה, מה היו עושים? כיוון שהם זקנים, מוציאים אותם מחוץ לחומה והם מתים. זאת אומרת, אחד שהגיע זמנה למות, זמנו למות, אין שם לא הצולה, לא ייחוד הצולה, אין שם לא תחנה של מדה ולא חבר'ה קדיש, שאין שם שום דבר. מי שהיה זקן, יצא לחתונה של נכד ולא חזר. זה ככה זה היה, או נכד ונין, אף אחד שם לא מת ממחלות, רק מזקנה. אומר המדרש, אמר רבי אבא בר כהנא, למה נקרא שמה לוז? שכל מי שנכנס בה, התריף מצוות ומעשים טובים כלוז. לוז, מה זה לוז? מה זה לוז? איזה פרי קוראים לו לוז? שקד, שקדיה נקראת לוז. ככה מביאה הגמרא בבחורות בדף ח'. אומרת הגמרא שמי שנכנס לשם, התריף מצוות ומעשים טובים כלוז. פירוש הדבר, כמו שהשקדיה ממהרת לפרוח, ככה הוא מהר לעשות מצוות. רבנן אמרי, מה הלוז אין לו פה? כך אדם, אף אחד לא יודע את פיתך. הלוז השקדיה, השקדים, זה דבר סגור מכל הכיוונים. פיסטוק חלבי מגיע עם פה פתוח. נכון, אתה קונה אותו כבר, עושה לך ככה, אומר, פותח את הפה, בבקשה תאכל אותי. השקד מגיע סגור, אתה צריך לתפוס אותו. שהוא יצא, ככה, כניסה לעיר הזאת הייתה סתומה וחתומה. טוב, אמר רבי סימון, לוז היה עומד על פתחה של עיר. בפתח העיר אמר שמה עוד עצים של שקדים. רבי לזר בשם רבי נחמן, רבי פנחס בר חמה אמר, לוז היה עומד על פתחה של מערה, היה עץ שקד עומד בפתח של המערה, והיה לוז חלול, ונכנסים דרך הלוז למערה, ודרך המערה לעיר. שזה כניסה, דרך לוז, מערות. בקיצור, המקום הזה היה נסתר מעיני בני אדם, כדי שהשקרנים לא ייכנסו בתוכו, אז זה מה שנקרא, היה פתח זדי, ורק אנשים שהיו 100% לא שקרנים, ידעו איפה החור להיכנס לתוך המקום הזה. טוב, זה הדברים שכתוב כאן במדרש, בגמרא במסכת סוטה בדף מ"ו, בגמרא דנה בהרחבה על מצוות לוויה, כמה אדם צריך לזכות על ידי מצוות לוויה, גם שם מדברת הגמרא על עיר לוז ועל מה שנערה בלוז. טוב, הבאתי את כל זה רק כדי לפתוח את הנושא. רבותיי, הבאנו בשבוע שעבר את דברי רבנו בחיי. רבנו בחיי שואל, למה קראו למקום הזה לוז? כך שואל רבנו בחיי, ומה אכפת לנו שקודם כל קראו למקום הזה לוז? כותב רבנו בחיי, ירמוז בשם הזה, כי מזה המקום התחיל העולם. מהמקום הזה שנקרא בית אל, ממנו התחיל הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם. כמו מה? כמו שמהלוז שבשדרה הקדוש ברוך הוא עתיד להחיות את המתים, אותו דבר הקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולם מהמקום שנקרא לוז. אז המקום משם נבנה, והבאנו את הפסוק, מציון מכלל יופי, כך מביאה הגמרא במסכת יומא דף נ"ד, שבית העולם התחיל להיבנות מהמקום הזה שנקרא בית אל, שם התחיל הבניין של העולם. אלה הדברים שדיברנו בשבוע שעבר. אנחנו רוצים ברשותכם עכשיו ללכת עוד שלב אחד עם כמה חידושים מפליגים. רבותיי, מאיפה לקח רבנו בחיי שהאדם עתיד לקום מתחיית המתים מעצם הלוז? מאיפה הוא לקח את זה? לא מכירים? מה רבי יוחנן? בעצם שהבן שלו, מה הראיה? דין גרמא דאסיר הביר, מה הראיה משם? הראיה היא מדברי חז"ל הקדושים בכמה מקומות,
אנחנו נביא מדרש, המדרש נמצא בפרשת בראשית, בראשית רבה, פרשה כ"ח, עוד ג'. הקדוש ברוך הוא ניחם שהוא ברא את האדם, כתוב ויאמר השם אמחה את האדם אשר בראתי. שואל המדרש, למה הקדוש ברוך הוא אמר אמחה את האדם? אמחה האדם אשר בראתי. מה זה את האדם? אמר רבי יונח יוחנן בשם רבי שמעון בן יהוצדק. אמר הקדוש ברוך הוא, אני הולך למחות את האדם, אבל אני לא אשאיר אצלו את עצם הלוז. כי אם אני אשאיר את עצם הלוז, אז הוא יקום לתחייה. אני אמחה את האדם עם עצם הלוז שלו. הכל אני מוחק. המבול, הם בחיים לא יקומו לתחיית המתים. מה? יש דבר כזה שנקרא לוז? שאל אנדריאנוס חיק עצמות את רבי יהושע בן חנניה. מה? אתם תקומו לתחיית המתים? ממה תקומו לתחיית המתים? מאחד הקדוש ברוך הוא מציץ את האדם לעתיד לבוא, אמר לו מילוז של שדרה. מילוז של שדרה. אמר לו, מניין אתה יודע? מאיפה אתה יודע שבאמת הקדוש ברוך הוא משם יציץ אתכם? אמר לו, הייתי לידי, ואני מודה לך, תביא לי לוז, אני אראה לך. הלך אנדריאנו, שחיק עצמות, פתח קבר, הוציא משם את הלוז. הוציא משם את הלוז, הביא אותו לרבי יהושע בן חנניה, אמר לו, בבקשה, זה לוז? אמר לו, כן. אמר, בוא תראה. תחן אותו ברחיים ולא נתחן. שרפו באש ולא נשרף. נתנו במים ולא נמחה. נתנו על הסדן והתחיל מכה עליו בפטיש, נחלק הסדן ונפקע הפטיש ולא נחסר הלוז כלום. דפק הכל והלוז נשאר. אמר לו, אתה רואה? הנה, מזה יקומו לתחיית המתים. יופי. אותם דברים מופיע גם בזוהר. חלק א', עמוד סמכתת. דאגרם אחד, דאישתאיר בדברנש, דחות ערה, הבן אדם יישאר מנו עצם אחת, ההוא גרמה התאבית כחמירה בעיסה, אותו עצם יהיה כמו שאור שבעיסה, ועליה ייבנה קדוש ברוך הוא כל גופה. מזה הקדוש ברוך הוא יבנה את האדם. עד כאן דברי זוהר, יש עוד זוהר אחד, מספיק הזוהר הזה. כותב הרי קנאתי, כי העצם ההוא יתרטב בטל, שעתיד להחיות בו את המתים, ונעשה כשאור בתוך העיסה, והתפשט לכאן ולכאן, והתמתחו מתוכו כל האיברים והגידים, ואור ובשר, והתגלגלו עד ארץ ישראל, ושם קיבלו רוחות בארץ הטהורה והקדושה. זאת אומרת, העצמות, הנשמות, העצם הלוז התגלגל, ובארץ ישראל כולם ייבנו מחדש. בא ספר אבוידס ישראל, המגיד מקושניץ, פרשת השבוע, ועומד על דברי מדרש בפרשת השבוע. אומר המלאך ליעקב, שחרר אותי, שלחני, כי עלה השחר. אומר המדרש, הדאוד הכתיב, חדשים לבקרים רבה אמונתך. פסוק בספר איכה. מה זה חדשים לבקרים רבה אמונתך? אמר רבי שמעון בר אבא, על שאתה מחדשנו בכל בוקר ובוקר, אנו יודעים שאמונתך רבה להחיות בנו את המתים. מה הכוונה? אומר שם יפה תואר במדרש. אומר אבוידס ישראל בביורו בפרשת השבוע. אדם, בשעה שאדם הולך לישון, מה הוא מרגיש? אומר, אני הולך לישון, אני עייף מת. אתם מכירים את הביטוי הזה? אני עייף מת. יופי, אתה קם בבוקר, אתה רענן, ברוך השם חזרת לתחיית המתים. מה ראיה? שמה אתה אומר בברכה? אלוקי נשמה שנתת בי טהורה, ברוך אתה השם, המחזיר נשמות לבגרים מתים. אז היית מת אתמול, חזרת לתחייה. אומר עייפי תואר, כמו שאתה רואה בן אדם הולך לישון עייף, אחרי עמל יומו, ובבוקר הוא קם מחדש, ומברך המחזיר נשמות לבגרי מתים. מזה אתה יודע שהקדוש ברוך הוא שם אותך בקבר, בקבר אתה לא מת, מאיפה אני יודע שאתה לא מת? שאתה אומר כל יום ומקיים אמונתו, וישנה אפר, אז גם שם אתה יושן, ובעזרת השם אתה תקום לתחיית המתים. ועל זה הוא אומר, בזה שאתה קם כל בוקר לתחייה, מזה הקדוש ברוך הוא מכניס לך את האמונה בתחיית המתים. אומר הספר, אבוידס ישראל, זה מה שכתוב במדרש, ועד שאתה מחדשנו בכל בוקר ובוקר, אנו יודעים שאמונתך רבה להחיות את המתים. עד כאן דברי אבוידס ישראל בפרשת השבוע שלנו במדרש. נו, הכל בסדר גמור. איך קוראים לעצם הזו שממנה לקום לתחיית המתים? איך קוראים לה? לוז. יופי. בא אבס יוסף, סימן שין, הלכות שבת, ואומר, לעולם יסדר אדם שולחנו במוצאי שבת כדי ללוות את השבת, ואפילו אינו צריך אלא לכזית. תלווה את השבת, תיטול ידיים, תאכל כזית. מביא שם אבס יוסף למה? ואיתה בשיבולי הלקט, ישנו עבר אחד באדם ונסקוי שמו,
ואינו נהנה באכילה, אלא במוצאי שבת. יש עבר, והוא נמצא בגוף האדם, וקוראים לו נסקוי. שינו לו את השם. עד עכשיו קראנו לו לוז. עכשיו קיבל שם חדש, קוראים לו נסקוי. נו, בסדר גמור. ואינו נהנה באכילה, אלא מוצאי שבת. אכלת בליל שבת, חמינדה, לא קוראים לזה, חריימה. אכלת ברוך השם סלמון, אכלת מרק עם קרפלח ברוך השם, ואכלת בשר לשון עם חרדל, ביחד עם, עם איזה קיגל אגוזים, שום דבר, הלוז הזה אין לו שום מנה. אכלת מוצאי שבת, כזית לחם ברוך השם, כזית קטן של לחם, הלוז הזה נהנה מזה. זה מה שכתוב כאן. אומר המתה מוישה, ונראה לי תמה דמילתא, כי ידוע שאותו עצם הלוז שמי הוא עיצומו ועיקרו ושורש וממנו נתבע אדם בעצם הטיפה. וכאשר ימות האדם, העצם ההוא אינו נמלוח ולא נפחת, ויכניסו אותו באש אינו נשרף, ברחיים אינו נטחן, בפטיש אינו מתפוצץ, הוא העצם שיש בו קיום נצחי, וממנו יהיה האדם לעת תחייה, והוא המקבל עונג ועונש אחר מיתת האדם. ובעת התחייה, התרטב העצם בתל תחייה, ונעשה כשאור שבעיסה, כמו שהבנו שהזוהר כותב, הרי קנאתי, והתפשט לכאן ולכאן, והמתחו מתוכו כל האיברים וכל הגידים, ואור ובשר, והתגלגלו עד ארץ ישראל, ושם יקבלו רוחם בארץ התאורה. וכדי לקבוע בלב העם אמונת שכר ועונש, ואמונת התחייה, אוכלים מעט במוצאי שבת. בשביל מה? להחדיר במוצאי שבת את העניין של תחייה סמייסים. אמר לי יהודי אחד, מה? אמר לי יהודי אחד שהם נוהגים שבהבדלה לוקחים מהיין ושמים אותו על העורף ואומרים אני מאמין באמונה שלמה בתחיית המתים. נו, אז זה הולך על אותו עיקרון, בסדר גמור. ממשיך הספר מתה מוישה ואומר דבר נפלא. אומר המתה מוישה, להורות כשם שעצם זה אין לו הנאה כי מחר כלות שבעת ימי השבוע, כמו כן יקבל עצם זה תענוג והנאה מתענוגי העולם הבא אחר כלות ימי שנות האדם שהם 70 שנה. אז מתי נהנה העצם הזה שנקרא לוז? רק אחרי שבוע ימים. השכר הנצחי שנקבל בעצם הזה שנקרא לוז, מתי? אחרי כלות ימינו 70 שנה. כך כותב המתה מוישה. ובכן, כל הזעיר בסעודה זו, הוא מסביע לעצם הזה, יזכה שיסביע בצחצחות נפשו, בתענוגי רב טוב, הצפול לצדיקים, ולסבוע הצמחות, אשר עליהם יתפולל המשורר, תונייני אור החיים, סוב הצמחות את פניך, נעימות במלכה נצח. רבותיי, עד כאן דברים יפהפיים. קוראים לעצם הזאת לוז, וקוראים לעצם הזאת בשם? נסקוי. אתם רוצים לשמוע שם חדש? רבותיי, להתעלף. פשוט להתעלף. כותב הזוהר הקדוש מדרש הנלם פרשת תולדויס. רבונה אומר, הייתי בערי הים, רבונה אומר, היה בערי הים, ושמעתי שקוראים לאותו עצם של שדרה, זה שנשאר בקבר אחר שנקבר מכל הגוף, עד עכשיו ידענו לוז, שיבולע לקט מבין הסקוי, והם קוראים לו בטואל הרמאי. פיים, ברוך השם, שם חדש. עד עכשיו ידעתי לוז, אמז, ידענו נסקוי, אנחנו עוד לא יודעים מה זה נסקוי, אבל נסקוי, בטואל הרמאי. שאלתי עליו, שאלתי למה אתם קוראים לזה בטואל הרמאי, אמרו לי שצורתו כראש נחש, העצם הזאת שנקראת לוז, הצורה שלו כמו נחש, שהוא רמאי, וזה העצם, הוא רמאי יותר מכל העצמות שבגוף. אנחנו נקום בתחיית המתים מהרמאי הזה, הבנתם מה הולך פה. יש איזה עצם אחד, אה? איך עצם יכולה להיות רמאי? בסדר, זה השאלה, נו. אתה לא היית שם, איפה שהיה רבונה, היית שואל, אבל הוא לא שאל. טוב, שאלתי עליו, אמרו שצורתו של נחש. אמר רבי שמעון, אותו העצם, למה נשאר בקיומו? למה העצם הזאת נשארת מכל הגוף? אתה יודע למה? לפי שהוא רמאי, ואינו סובל טעם המזון של בני אדם. העצם הזאת לא אוכלת מה שאתה אוכל. מה אתה אוכל? קרנצ'ים? מה אתה אוכל? בורקס? העצם הזאת לא נהנית לא מלחם ולא מבורקס ולא מאוב ולא משניצל. לא נהנית. ולכן הוא חזק מכל העצמות. והוא יהיה העיקר שהגוף ייבנה מלו בתחיית המתים. וזהו שכתוב בת בטואל הארמי. ושנינו, זויה, אומר רבי שמעון, הוא רמאי, ומעולם היה רמאי,
הוא השכן של היצר הרע שהוא רמאי, וזה מה שכתוב בתואל הרמי, עצם שהוא רמאי. ברוך השם, נקום בתחיית המתים עם הרמאי, הבנתם? זה מה שכתוב כאן בתואל הרמי. נו, מה הולך כאן? נו, אז יש כאלה שרוצים להגיד שחלק את זה. קוראים לזה בתואל, למה? הכוונה בית אל. בית אל, נו, אז זה לא בתואל, זה בית אל. אם זה בית אל, אתה יודע מה זה בית אל? בית אל ואולם, נו, שמהיר לראשונה, אז זה לא בתואל, זה בית אל, אבל כתוב כאן רמאי. נו, אז מה הולך כאן? אף אחד ממפרשי הזוהר לא מוצא ידיו ורגליו. אחד לקח פרויקט אישי. מי זה? היבץ. יבץ, יש סידור בית יעקב, מכירים סידור בית יעקב? 600-700 עמודים. כותב שם סידור בית יעקב. מעודי הייתי משתאה מה העניין של העצם הנקראת לוז, או הנסקוי, שאינו נהנה משום אכילה, כי מסעודה זאת של מוצאי שבת. יותר מזה גדלה הפליאה, שראיתי שהזוהר קורא העצם הזה בתואל הרמאי. וצער גדול היה לי על הדבר הזה, ובדקתי בספרים, ופורש אין להם, אף אחד לא מפרש את זה. ואתה ביותי עוסק בעניין זה, הלכתי לבדוק מה זה העצם הזאת שנקראת לוז, הרוני מן השמיים. מהשמיים גילו לי למה קוראים לעצם הזו בתואל הרמאי. נו, ברוך השם, רבותיי, מקבל כאן גילוי מהשמיים היבס בספרו בית יעקב. רבותיי, כותב היבץ, בתואל בגימטריה מת. בתואל בגימטריה מת. אתם מסכימים? מסכימים? למה לא? אם הוא אומר, מסתום הוא צודק, לא? תבדקו, מה אתם אומרים כן? תף יש? תף יש, נכון? למד יש? יופי, אז מה חסר לך? חסר לך 10. אז מה נשאר לך? ב', א' וו', כמה זה ביחד? 9. עם הכולל, יופי. ובלי הכולל? כמה זה? 349. אז מה חסר לך? 439. אז מה חסר לך? 1. איך אומרים שחסר לך 1? אם 440 זה מת, וזה 439, איך קוראים לזה? כמעט מת. לא ככה? מת זה 440, וזה 439, זה כמעט מת. יופי, עולה? נפלא. רמה זה לוז בגימטריה? 43. יופי, כמה זה דם בגימטריה? 44. אז כמה זה לוז? זה כמעט דם. כן, הולך? הדשן הוא בתואל, הוא כמעט מת, ולוז הוא כמעט דם. מה הוא רוצה להגיד? אומר הבית יעקב, וזה שנקרא בתואל בגימטריה מת עם הכולל, אבל הוא רמוה, כי אף על פי שנראה כמת בגוף המת, כשאר חלקים, אבל באמת הוא שורש החיים, ולכן הוא חסר אחד למספר מת, לומר לך שאינו מת באמת, אלא נשאר אחד פחות ממת. פירוש הדבר, שוכב המאה קילו בקבר, שמו עליו חצי טון החצץ, אומר לך, תשמע, הכל מת שמה, אבל יש דבר אחד שנשאר חי. מה נשאר חי? לוז. הוא לא מת, הוא נשאר חי. אז המת הוא בתואל, זה מת, אבל זה לא מת. למה? כי חסר אחד, זה כמעט מת. דיינו, כל האיברים מתים חוץ מאחד. מה אחד? לוז. ממשיך הספר בית יעקב, כמו כן הוא רמאי עוד דבר. מפני שכל הגוף נהנה מאכילה, כולם נהנים. אכלת עכשיו, ברוך השם, אכלת שניצל עם צ'יפסים ומלפון חמוץ. כשאתה אוכל את השניצל הזה והוא נכנס בפנים, מאיפה, מה נהנה בגוף? מאיפה נהנה? מה נהנה? נהנה מהשערות של הקרקפתא ועד הבוהן של הרגל, נכון? כולם נהנים מהשניצל הזה, נכון? אומר הספר בית יעקב, כולם נהנים חוץ ממקום אחד. מה? לזוז, לא נהנה. פירוש הדבר שאדם, שאתה אוכל ונכנס למעיים וזה נכנס לתוך הכבד ומתפרק לתוך הגוף והסידן הולך לתוך העצמות ומגיע, נכנס לתוך הסחוס ומתפזר, אז השניצל הזה, הבשר הזה מתפזר לכל המקומות. זה בסדר גמור. זה עובר לכל המקומות חוץ ממקום אחד. לאיזה מקום זה לא הולך? ללוז זה לא מגיע. אומר הספר בית יעקב, אז תדע לך שהבתואל הוא כמעט מת, כי הלוז לא מת, וחוץ מזה הוא כמעט דם,
כי כל מה שאתה אוכל נכנס למערכת הדם ומגיע לכל האיברים, חוץ מדבר אחד שלא מגיע. מה לא מגיע? ללוז לא מגיע. ממה נהנה הלוז? הלוז נהנה רק מאוכל אחד. איזה אוכל? מה שאתה אוכל בסעוד הרביעית, חתיכה מהלחם, אכלת חתיכה מלחם וזה נכנס בתוכו, זה עובר ישירות אל הלוז. זה לא עובר שום תחנה, זה מגיע ישירות אל הלוז. יוצא שמה שאתה אוכל במוצאי שבת הוא המחיה את הלוז. אם ככה, לכן קוראים לזה בתואל הרמאי. למה? כי הוא מרמה פעמיים. יש כאן פעמיים רמאות. איפה יש לך פעמיים רמאות? למה? הוא נראה לך מת שוכב בקבר, בעצם הוא חי. מה חי? המת שוכב בתוכו. מה נשאר לחיות? הלוז. הוא נראה לך חי בתוך גוף האדם, אבל בעצם בגוף האדם מה הוא? מת. פירוש הדבר שהוא רמאי פעמיים. א' כל בגוף האדם נראה לך שהוא חי, בעצם הוא מת כי הוא לא ניזון מהכל, הוא ניזון רק ממוצאי שבת, ומה עוד? ובקבר הוא נראה לך מת והוא חי, אז הוא רמאי פעמיים. לכן קוראים לו בתואל הרמאי. ולמה קוראים לו נסקוי? נסקוי אומר זה גימטריה, קום, שבעזרת השם מהעצם הזאת נקום בתחיית המתים. אז איך קוראים לזה? למדנו עכשיו, קוראים לזה לוז, קוראים לזה נסקוי, וקוראים לזה בתואל הרמאי. יופי, בסייעתא דשמיא. עד כאן דברים נפלאים. רבותיי, מגיע בן איש חי, פרשת ויצא, שנה שנייה, עוד חבב, מדבר על החומרה הזאת להקפיד באכילה של סעודה רביעית, להקפיד. והוא כותב שמי שלא אוכל סעודה רביעית, זה נקרא שהוא גם לא אכל סעודה שלישית. למה? כי אם הוא אכל סעודה שלישית ולא אכל רביעית, סימן שהוא אכל ארוחת ערב. זה לא סימן שהוא אכל לכבוד שבת. אם אתה אוכל לכבוד שבת, אתה אוכל גם שלישית וגם רביעית. ואומרים, צריכים להזכיר בסעודה הזאת גם את אליהו הנביא וגם את דוד המלך. למה? כי כשיבוא אליהו הנביא, יביא איתו את משיח בן דוד. גם כי אמרנו בשבת בהפטרה, סמכנו השם אלוקינו, באליהו הנביא עבדך, במלכות בית דוד משיחך. ואליהו הנביא בגימטריה 52, ודוד בגימטריה 14, 14 ועוד 52, ביחד בגימטריה 66, גימטריה נדיב. ולכן אומר לנו שלמה המלך, כתוב בפסוק, רבים יחלו פני נדיב, מחכים גם לדוד המלך וגם לליהו הנביא. עד כאן הדברים נפלאים. וכאן אני רוצה להביא לכם מה שנקרא את המכה בפטיש. רבותיי, בא הספר בן איש חי, וכתבו המקובלים, יש עצם באדם שאינו נהנה משום אכילה, רק מסעודה רביעית ומוצאי שבת, ועצם זה נשאר בקבר, ואין שולט בו ריקבון, והוא נקרא לוז, בתואל ונסקוי. וזהו ראשי תיבות של השם לבן. לבן, עד עכשיו היה לנו בתואל, עכשיו הגיע לבן. מה לבן? לוז זה למד, בתואל זה בית, ונון זה נסקוי. אז מה ראשי תיבות? לבן. מה זה לבן? חשבת לבן. אתה יודע מי זה לבן? זה סופי תיבות של יעקב אבינו. כי ליעקב אבינו יש שלוש שמות. איך קוראים לו? קוראים לו יעקב, וקוראים לו ישראל, וקוראים לו ישורון. אז הוא נקרא שלוש שמות. אז הלמד של לבן, מה זה? זה שלמד של ישראל. והבית של לבן זה יעקב, והנון זה ישורון. עכשיו הבנת? יש שלוש שמות לעצמות האלה, ומה הם? זה לבן, וכל השמות האלה כנגד יעקב אבינו. עכשיו אתה מבין למה יעקב נמצא במוצאי שבת? למה יעקב נמצא במוצאי שבת? אתה כבר מבין? למה הוא נמצא? כיוון שיעקב אבינו, מה הוא? כל הראשי תיבות של עצם הלוז. אומר לנו הבן איש חי, הכל סופי תיבות של יעקב אבינו. נו, ברוך השם, למדנו דבר נפלא. בא הספר אוי לשבס, המשנה ברורה מרבה להביא אותו, כותב העולת שבת, תגיד, ולמה באמת הלוז נהנה רק מסעודת מלווה מלכה? למה הוא לא נהנה מדג מלוח בסעודה שלישית? מה רע, נותנים לך שם מקרל, מה רע, למה זה לא נהנה דווקא מסעודת מלווה מלכה? כותב הספר עולת שבת, ושמעתי בשם גדול אחד, כל עצמות אדם נאכלים בקבר חוץ מעצם זה, וממנו יהיה תחיית המתים. למה? משום שכל העצמות קיבלו הנאה מאכילה מעץ הדעת. בשעה שאדם הראשון אכל מעץ הדעת, מתי זה היה?
שביעית נפח בו נשמה, שמינית הכניסו לגן עדן, שהיא ציבה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, בשעה עשירית אכל מעץ הדעת, שהוא אכל מעץ הדעת, נהנה מזה כל גוף האדם. אומר אותו צדיק, אבל עצם אחת לא נהנתה, איזה עצם לא נהנתה? לוז. למה עצם הלוז לא נהנתה? כי נהנית רק מאוכל של מוצאי שבת. פירוש הדבר שעליה לא נגזר, כי אפר אתה ואל אפר תשוב. על מה נגזר? על מה שנהנה מחטא אדם הראשון. מה נהנה מחטא אדם הראשון? מכף רגל ועד ראש. למה? כשאתה אוכל משהו זה נכנס בתוך המערכת של הגוף וזה נהנה. אבל יש עצם אחת שלא נהנית רק מאוכל של מוצאי שבת. איזה עצם זה? הלוז. יוצא שהלוז הזה לא נהנה מהאכילה של אדם הראשון. אם זה לא נהנה מהאכילה של עץ הדעת, על כן לא נכנסה עליו הגזרה, כי אפר אתה ואל אפר תשוב. הוא מתקיים שאדם זה, חלק זה, אינו חוזר לאפר לעולם. אז לכן מהעצם הזאת יקומו לתחיית המתים. למה? כי הוא לא חטא באכילה של עץ הדעת. אתם בסדר? אפשר להמשיך או שכבר עפתם גבוה מדי? נו, אז רבותיי, בואו נתחיל לנחות. רבותיי, בא ספר שנקרא מסילות הנביאים, בספר שופטים, ומביא דברים שכתוב בזוהר הקדוש והארי הקדוש, בספר ערבי נחל ועוד, כולם הולכים בקו הזה, שבכל דבר ישנו עולם, שנה, נפש. כבר דיברנו על זה כמה וכמה פעמים. מה זה עולם, שנה, נפש? עולם זה מקום, שנה זה זמן, ונפש זה אדם. איפה הבאנו? ספר יצירה, בעוד מקומו זה מופיע. המקור הראשון, מה? הר סיני ישן כולו, זה בדיוק המקום. מה הדוגמה שמביאים להר סיני ישן כולו? מביאים דוגמה מיום הכיפורים. ביום הכיפורים, היום הקדוש ביותר, נכנס הכהן הגדול שהוא האיש הקדוש ביותר, לאיפה הוא נכנס? לקודש הקודשים, שהוא המקום הקדוש ביותר. שם מתחבר לך עולם, שנה, נפש, האיש הקדוש ביותר, במקום הקדוש ביותר, ביום הקדוש ביותר. למדנו שבכל דבר רוחני יש לך עולם, שנה, נפש. הלוז מה הוא? הלוז זה מה זה? זה הנפש. אז אמרו לך שבנפש האדם יש לך לוז שהוא נצחי. רבותיי, כשם שיש לוז נצחי, והלוז מה הוא? אומר לך מקודם, אומר לך הבית יעקב, זה מה שנקרא, הוא חי והוא מת. הוא נמצא בתוך החי, הוא מת. הוא נמצא בתוך המת והוא חי. איך קוראים לזה? אומר הארי הקדוש, קוראים לזה ממוצע. כך קורא לזה הארי הקדוש. מובא בספר בית ישעי עמוד קובב. מה זה ממוצע? יש דבר שנקרא בין לבין. חי לצומח, בין צומח לחי, בין החי למדבר, בין הדומם, יש מה שנקרא עולם הממוצע. כותב הארי הקדוש. הממוצע בין הדומם לצומח, מה זה? אלמוג. הממוצע בין הצומח לבין החי, אדני השדה. אומרים חז"ל במסכת כלים, ישנה חיה הזאת שנקראת בשם אדני השדה. אדני השדה זו חיה, אבל מאיפה היא נידונת? היא מחוברת בטבור לאדמה. בפרשת וירא כתוב שבמכת הרוב כתוב שהם באו עם האדמה אשר הם עליה. קוראים שאולה, מה זה עם האדמה אשר הם עליה? אחד הפירושים שהגיע אדני השדה, הוא לא זז בלי אדמה צמודה, יש ערקה, הוא צריך ערקה, כמו רכבת חשמלית צריכה להיות מחוברת לחשמל, הוא מחובר לקרקע, הוא צריך ערקה. זה הספר, זה נקרא בשם הממוצע שבין הצומח לבין החי. הוא בעל חיים, אבל הוא נהנה, הוא מחובר בטיבורו לקרקע. ויש ממוצע בין החי לבין המדבר. מה הממוצע בין החי והמדבר? קוף, יופי. אומר הספר, הארי הקדוש אומר, כמו שיש לך ממוצע בין זה לזה, בין זה לזה, יש ממוצע בין נשמה לבין גוף. מה הממוצע בין הנשמה לבין הגוף? אתה יודע מה הממוצע? לוז, זה הממוצע. שהגוף, מה הוא מת, והנשמה היא נצחית, אז יש לך באדם דבר שנקרא לוז. ומהו הלוז? הוא הממוצע. למה הממוצע? כי הגוף מת, והנשמה נשארת בחיים לנצח. יש ממוצע בין זה לזה. מה הממוצע? הלוז הוא הממוצע. רבותיי, כמו שיש ממוצע בגוף, יש ממוצע בזמן. מה הממוצע בזמן? מוצאי שבת. למה? כי השבת מעין עולם הבא, זה שייך לעולם הבא. ויום חול זה יום חולין, שייך לעולם הזה. מה האמצע שבין
עולם הזה לעולם הבא, מה האמצע? מוצאי שבת. מוצאי שבת זה הנקודה שבתווך, הוא המתווך בין העולם הזה לבין העולם הבא. אם זה המתווך בין העולם הזה לבין העולם הבא, יוצא שסעודה רביעית, שאמן אותי ממזינה את המה, את הלוז, שמה הוא? הוא הממוצע שבין הגוף לנשמה. ממה הוא נהנה? הוא נהנה מאוכל שניתן לך במוצאי שבת, שהוא הממוצע בין יום חול לבין שבת. אז מצאנו שיש גם ממוצע בזמן. רבותיי, כמו שיש לוז בנשמה, בגוף, יש לנו לוז בזמן, יש גם לוז במקום. מה הלוז במקום? הלוז במקום הוא המקום שנקרא הכותל המערבי. הכותל המערבי הוא הלוז שניסו לטחון ולא הצליחו. ניסו לשרוף ולא הצליחו. ניסו להעצים אותו מה שאתה רוצה, מים, ולא הצליחו. הכותל המערבי הוא נשאר קיים לנצח, כי הוא הלוז בבחינת המקום. רבותיי, מי עצק את היסוד של הכותל המערבי? מי עצק אותו? יעקב אבינו. למה יעקב אבינו? כי אברהם אבינו תיקן תפילת שחרית. שחרית מה זה? השמש מתחילה באיפה? במזרח. אברהם אבינו תיקן תפילת שחרית, נאמר עליו בפסוק מאיר ממזרח, אז הוא שייך למזרח. יצחק אבינו תיקן תפילת מנחה, איפה המנחה נמצאת השמש? בצהריים. יעקב אבינו מה תיקן תפילת? ערבית. איפה נמצאת אז השמש? בצד מערב. כשהשמש שוקעת במערב, אז הוא תיקן תפילת ערבית, כי אז מה? הגיע הערב. הכותל המערבי שייך לו כי הוא נצחי, וילן שם כי בא השמש, הוא שייך לצד המערבי, זה הכותל המערבי. לוקח יעקב את האבן ושם אותה מצבה, למה? כי יעקב אבינו הראשי תיבות שלו לבן, מה זה לבן? כל הראשי תיבות של הלוז נמצאים ביעקב אבינו. הלמד של לבן זה ישראל, הבית של לבן זה יעקב, והנון שלו זה ישורון. אז יעקב אבינו הוא היסוד של הלוז, הוא היסוד של הלוז מצד אחד, הוא היסוד של הלוז בזמן. למה הוא בזמן? כי סעודה שלישית שייכת ליעקב אבינו. אבל מוצאי שבת אנחנו לא רק שרים על אליהו הנביא, אנחנו אומרים, מה אמר השם ליעקב, אל תירא עבדי יעקב. איך הגיע יעקב למוצאי שבת? כי יעקב אבינו הוא השורש של הלוז, ואולם לוז שמאיר לראשונה, זה היסוד של הלוז. אומר הספר, אסיך בחוקיך, שהראשי תיבות של מערב, אותו דבר שהוא יעקב אבינו בבחינת הכותל המערבי, זה הראשי תיבות של רחל אמנו בפרשת השבוע, היא מצבת קבורת רחל עד עצם היום הזה, מערב ראשי תיבות, רחל מבקה על בניה, ורחל מבקה על בניה עד שתהיה הגאולה השלמה. אם ככה בסייעתא דשמיא הבנו דבר נפלא ביותר, מופיע בספר אמרי פנחס בפרשת פנחס, והיסוד הוא נפלא ביותר. רבותיי, כמו שיש לוז בגוף האדם, וישנו לוז מבחינת הזמן זה מוצאי שבת, וישנו לוז בכותל המערבי, יש גם עוף אחד שנקרא בשם לוז. מה זה העוף? הוא לא קוראים לו לוז, אבל הוא עוף נצחי. לעוף הזה קוראים עוף? העוף הזה לא רצה לאכול מהאוכל שנתנה לו חווה מעץ הדעת. ויות והוא לא אכל מהעץ הזה, אז הוא נשאר לחיות כל אלף שנה, כתוב בגמרא, הוא מחליף את עצמו. אז זה העוף שנקרא חול, והעוף הזה משאיר כל הזמן. למה? כי גם הוא לא אכל מעץ הדעת, אז הוא נצחי. רבותיי, כמו שיש הוא נצחי, ויש לנו זמן נצחי, אומר אמרי פנחס, יש גם אדם אחד שהוא נצחי. מי זה האדם שהוא נצחי? אליהו הנביא. אליהו הנביא הוא פנחס, הוא אליהו, גם הוא נצחי. לכן, במוצאי שבת, שזה הזמן שמסמל את הנצח, כי זה הזמן שמחבר את מה? מחבר לנו את השבת עם יום החול, והוא נקרא ממוצע בין השבת לחול, מזמינים את כל הנצחיים לשולחן אחד. מי נמצא בשולחן הזה? יעקב אבינו, אל תירא יעקב. למה? כי יעקב מסמל גם את הנסקוי, גם את הלוז וגם את בתואל. אז הוא מוזמן לשם. מוזמן לשם דוד המלך, דוד מלך ישראל, חי וקיים. ואליהו הנביא הוא חי וקיים לנצח, יש לנו גם אותו, וכולם מוזמנים לאותו סעודה שנקראת סעודה רביעית, שמזינה את הלוז. למה? כי היא לא נהנתה מעץ הדעת. אם ככה בסייעתא דשמיא, לכן המקל, סופי תיבות אברהם, יצחק ויעקב, מסמל את האבות הקדושים, יחד עם דוד המלך, דוד מלך ישראל חי וקיים, כולם מחברים בחזרה, ולכן תקנו לנו לומר ביחד, מה? תקנו לנו לומר,
גם את יעקב אבינו, וגם את אליהו הנביא, וגם את דוד המלך, וגם לאכול סעודה רביעית, כי אלה כולם ביחד, זה סוד הנצחיות של עם ישראל. אם ככה אמר פעם האדמו"ר רבי ישראל מרוז'ין, אמנם זה קשור לפרשה הקודמת, אבל עם כל זה, יעקב אבינו, על פי מה שאמרנו עכשיו, שיעקב אבינו לקח את האבן ושם אותה מצבה, והאבן הזאת מה היא? זה הבחינה של הכותל המערבי שהוא נצחי, כי יעקב אבינו הוא נצחי, יעקב אבינו לא מת. מה הראו לו בחלום הזה? אתה יודע מה הראו לו? הראו לו את חלום הסולם. מה זה חלום הסולם? אומר הספר, אומר רבי ישראל מרוז'ין, סולם ראשי תיבות, סעודת ליווי מלכה. הראו ליעקב אבינו את הסוד של סעודת ליווי מלכה, את הסוד הזה של הסעודה הרביעית, שמה? הסולם הזה מוצב ארצה, זה נראה לך סעודה, שום דבר, משהו קטן, אבל ראשו מגיע השמיימה, הראש שלו מגיע עד למעלה, כי זה הסוד של עצם הלוז. אנחנו הבאנו את אדרא דקלה, שאומר אדרא דקלה, שזה מה שנאמר, סדום, מה זה סדום? ראשי תיבות סעודת דוד משיחה, כך הוא אומר, ודוד המלך איפה מצאו אותו? בסדום, מצאתי דוד עבדי, וכאן מצאתי אותו בסדום, כאן מצאנו משהו חדש, שכל היסוד של החלום הזה, שיעקב אבינו יושב באותו מקום ומקים את המצבה, זה היסוד הגדול ששם נמצא. אם ככה נוכל להבין, כותב רב חיים ויטל, שבעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יעלה מאיתו יתברך שמו, להחזיר את הנשמות לבגרים מתים, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יביא את תחיית המתים. איפה תהיה תחיית המתים? כל המתים יתגלגלו לירושלים, ירושלים זו עיר האמת כמו שהבאנו בשבוע שעבר, ומשם בעזרת השם יתחיל תחיית המתים. יזכנו הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, שנזכה בקרוב ממש, יעקב חזר בחזרה ללוז, לוז הוא מקור האמת, שהיא רצון שנזכה בקרוב ממש לתחיית מתי ישראל, ברחמים גדולים במהרה בימינו, אמן ואמן. וחנה בן עקשיא שאומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חופץ למען צדקו, ידי תורה וידיר.